האיש שלפני שנה עלה מגיאורגיה, בחור בסך הכל צעיר, הייתה לו הופעה מרתקת במוקדמות, הופעה טובה בחצי הגמר. ממש ככה, סוסו עשה דרך מאוד מאוד קשה לגמר, ניצח בצורה מאוד משכנעת. ניסיון של אברמוביץ'. איפון. איפון של רומן אברמוביץ'. איזה מהלך נהדר. חילקנו מחמאות לסוסו. יפה, ראית עוד פעם הפוך ממה שאמרנו. רומן עשה פה תרגיל מדהים שנקרא קטגרומה, ועם המשכיות מאוד גדולה. כל התחזיות, לפחות ממה שדיברנו עם גורמים בג'ודו, חשבו שסוסו ינצח, הוא ניצח את גיא פוגל, הוא ניצח את שניר הנדל, ובא רומן אברמוביץ' שהגיע מהצד ככה בלי יותר מדי יומרות, ולקח את הזהב, זכה באליפות ישראל בשלומה משכנעת. יפה מאוד.